אנחנו עושים עכשיו עוגיות לוז, הכי מדהימות שיש. כל מה שאנחנו צריכים לקחת זה אגוזי לוז ולקלוט אותם בתנור, משהו כמו 10 דקות על 180 מעלות, להיזהר לא לשרוף, לשים לב, לקלף קצת, לא את הכל, בעזרת מגבת, אוקיי? ואז אנחנו טוחנים אותם. אפשר לטחון בפוד פרוססור או במולינקס, אני כמובן מעדיף לטחון במכתש ואלי, כי אני נהנה מהתהליך. ואנחנו פשוט קודשים, מועכים קודם, כדי שזה לא יקפוץ לנו, ואז אנחנו נמשיך את התחינה עד שיבצר לנו אבקה. ברגע שאנחנו גומרים את הקטישה של האגוזים, אנחנו יכולים לעשות את הבצק, והוא פשוט מאוד. אנחנו לוקחים 250 גרם חמאה בטמפרטורת החדר. מאוד חשוב, טמפרטורת החדר. צריך להשתמש בחמאה טובה. אפשר להשתמש פה גם בחמאה עם מלח, שהיא קצת נותנת וריאציה קטנה על המתכון. 100 גרם של סוכר דמררה בעיר, אוקיי? ואנחנו בעצם מקציפים את זה. אתם יודעים, סבתות שלנו לא היה להם פוד פרוססור, והם היו עושות את זה ככה. אם זה לא מתאחד לכם טוב, אז בואו תראו מה עושים, אוקיי? אנחנו פשוט עושים את זה ביד. אם החמאה הייתה טיפ-טיפול יותר מדי קרה, כמו כאן, אנחנו בגליל העליון, ופה קר, אז החמאה בטמפרטורת החדר היא קרה קצת יחסית, אז אנחנו יכולים בעצם לעשות את זה ביד, כי היד שלנו, אם אנחנו לא מתים, היא בטמפרטורת 37 מעלות. ואז אנחנו פשוט מרקחים את החמאה, אוקיי, אתם רואים? והנה, אתם רואים, אנחנו פשוט יכולים לעשות את זה ביד. בשלב הזה אפשר לעבור למקצפת, אוקיי? אנחנו מוסיפים את האגוזים שקטשנו, ושתי כוסות קמח עוגיות. עכשיו, קמח עוגיות, למה צריכים כל כך הרבה סוגי קמחים בבית? אז בואו אני אסביר לכם מה הסיפור של קמח עוגיות. אחד, הקמח הזה עשוי גם מחיטה קשה וגם מחיטה רכה, מה שנותן לנו פריחות בעוגיות, וגם את העובדה שאנחנו יכולים להפחית קצת את כמות השומן בעוגיות האלה, קצת יותר טוב לעורקים שלנו. אוקיי, שתי כוסות, ואנחנו להשים. זה כל הבצק, רבותיי, ממש כל הבצק. אני עובר ליד, אוקיי? אני חסיד גדול של אישה ידנית, רק צריך להקפיד שהידיים יהיו נקיות, כמובן. פשוט לשטוף אותם כל הזמן, בין דבר אחד למשנהו. אוקיי, אנחנו פשוט לשים ולשים עד שמתקבל לנו בצק, עד שכל החמאה בעצם מתאחדת יחד עם האגוזים והקמח. הנה, יש לנו בצק. לא צריכים יותר מדי מכשירים בבית. אין לכם פוד פרוססור, אין לכם מיקסר, אין לכם מערבל. הנה, שימו לב, בידיים. אוקיי, אנחנו מניחים את הבצק בקערה, אנחנו מכסים את הבצק בניילון. אוקיי? ככה עוטפים אותו יפה, ומכניסים למקרר לשעתיים לפחות. אפשר גם להכניס ללילה, אין שום בעיה. אוקיי? אז אנחנו מכניסים. הנה הבצק שישב לנו במקרר. אתם רואים, הבצק התקשה בגלל שהחמאה נתפסה במקרר. אנחנו קורצים ממנו כדורים וישר לתוך אבקת סוכר. אוקיי? הגודל של הכדורים לא צריך להיות גדול, יותר קטן מכדור פינג פונג. אוקיי? מין כזה. כזה, כאלה. זה לא צריך להיות כדורים אחידים, אנחנו לא מפעל. כל הכיף באפייה ביתית זה שאנחנו לא מפעילים את האובססיה, אוקיי? ושאנחנו יכולים לעשות קצת יותר קטן, קצת יותר גדול, נהדר. אנחנו מגלגלים אותם בין שתי כפות הידיים, וגם על משטח העבודה שלנו לא מקומח, אוקיי? כל הסיפור בעוגיות האלו שאין בהם הרבה קמח. אוקיי? ככה. אוקיי? עכשיו אנחנו מערבבים את זה, פשוט עוטפים את כל העוגיות באבקת סוכר, ובנדיבות, אתם רואים, אנחנו שמנו הרבה אבקת סוכר, ועדיף לנפות אותה קודם, להעביר אותה דרך מסננת כדי שלא יהיו גושים, ואז אנחנו מניחים פשוט את העוגיות. הן לא מתנפחות הרבה, אז לא צריך לשמור הרבה רווח, אבל בכל זאת. ואל תחליפו לי את החמאה במרגרינה. אנחנו מחממים את התנור ל-180 מעלות צלציוס בדיוק, ואנחנו עופים אותם 7 דקות. 7 דקות, לא יותר, לא פחות. אוקיי, אז אנחנו מכניסים לתנור, ואנחנו לוקחים זמן.
אוקיי, אז אנחנו מוציאים מהתנור, עברו 7 דקות. העוגיות קצת רכות, אבל הן בסדר. נותנים להם להתקרר לטמפרטורת החדר. ברגע שהם יתקררו, אנחנו לוקחים את העוגיות וטובלים אותם באבקת סוכר, בנדיבות, רבותיי. בנדיבות. וישר לצלחת הגשה. הרבה אבקת סוכר ובזהירות, כי לא לפוצץ אותם, הן רכות העוגיות האלה. אוי אוי אוי, איך שהאורחים שלכם יאהבו את העוגיות האלה. הן עוגיות באמת מסוכנות, למה אוכלים ואוכלים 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 איתם. אז שיהיה לכם בתיאבון, ואני ממשיך לגלגל, כי אני יודע שהם יגמרו מהר. וכל השאר כבר דברי הימים יגידו.